שלום לכולם, אני אלעד מאתר Make My Site, ובסרטון הקרוב אדבר איתכם על קידום אתרים אורגני בגוגל. בסרטון הקרוב נדבר על מה זה בכלל קידום אתרים, איך זה עובד, ובנוסף אשתף אתכם בשתי יתרונות חזקים במיוחד שהופכים את תהליך הקידום לכלי עוצמתי ביותר עבור כל עסק כמעט בכל תחום. נתחיל מההתחלה, מה זה בכלל קידום אתרים? המונח המקצועי לקידום אתרים הוא SEO, והמשמעות היא Search Engine Optimization, ועכשיו בעברית פשוטה, המשמעות היא ביצוע שינויים באתר, כך שיהיה מותאם למנועי החיפוש. הרעיון די פשוט, ככל שמנוע החיפוש ימקם אתכם במקום גבוה יותר, כך העסק שלכם ייחשף ליותר לקוחות פוטנציאליים. עניין חשוב שכדאי להזכיר כבר בשלב הזה, תוצאות החיפוש שאתם רואים מתחלקות למעשה לשני חלקים שונים, וחשוב להבין את ההבדל ביניהם. לצורך הדוגמה אני אחפש חברה לביטוח רכב. כמו שאתם רואים, בחלק העליון ובצידו השמאלי של המסך יוצגו תוצאות החיפוש הממומנות, שהן למעשה פרסומות בתשלום. עסקים רלוונטיים למעשה משלמים כסף על מנת להופיע במיקומים אלה. מתחת לפרסומות אלו תמצאו את תוצאות החיפוש האורגניות, הטבעיות. את התוצאות האלה גוגל מדרגת בעצמה, ולכן בעיני רבים הן נחשבות לאמינות יותר. בכל דף גוגל מציגה 10 תוצאות חיפוש אורגניות בסך הכל. אז איך זה עובד? האמת היא שאת הנוסחה המלאה רק מספר אנשים באמת יודעים, והם נמצאים במשרדים של גוגל. למעשה הם עושים מאמצים כדי לשמור את המידע הזה כמה שיותר סודי, כדי לשמור על תוצאות חיפוש איכותיות ורלוונטיות עבור הגולשים שלהם. תפקידם של מקדמי האתרים הוא למעשה להתקרב כמה שיותר לאותם פרמטרים, ועל ידי כך להתאים את האתר של הלקוח למנועי החיפוש. תהליך זה נקרא בשפה המקצועית אופטימיזציה של אתר. כדי לתת לכם הבנה יותר עמוקה איך זה עובד, אגלה לכם כמה דברים שגוגל לוקח בחשבון בנוגע לדירוג בדף הראשון.